אני הייתי הולך, היו באים רשימות של הצלב האדום בבד הקהילה. וכל יום הייתי הולך לחפש, לא חשבתי על אליזה. אני לא האמנתי על אליזה שיכולה לעשות צעדת המוות. אבל שישה חודשים, יום, יום אחד אני הולך, אני רואה ברשימה את אליזה. אז אמרתי, אני אחכה אולי, תבוא ליוון, אני בא ליוון. היא נרשמת, אני נכנס, אליזה, עובדיה, נדברנו. אנשים חשבו, זה אחות ואח ואחות. היא אומרה לי, שלא תחשוב שאני שכחתי מה שכתבת לי בפתק, אבל אני לא יכולה לעבור. אתה איבדת את המשפחה הגדולה, אני תמורה לא יכול לתת לך. אמרתי, אני לא רוצה ילדים. אני רוצה להתחתן איתך, לא רוצה ילדים. אז היא אומרה לי, אם תחתום בכתובה שאתה מבטל על ילדים, אני מתחתן איתך. אמרתי לך, מה את רוצה? 17 חתימות אני אחתום. התחתנתי עם אליזה. It's far from obvious that Holocaust survivors, after all that they had been through, would choose to return to life instead of becoming embittered people, would choose to raise families and have careers. Yet this is what Ovadia does. He marries Eliza, he has a family with her, and in one of perhaps the most surprising aspects of the film, he believes that returning to life also involves, it's significant for him, to return to the camps now as a free man, together with his son. זה הניצחון על הנאצים. באתי פה עם הנכדים, עם הילדים, הסתובבתי בכל הארץ, ואמרתי, זה הניצחון לנאצים. שאני ניצחתי לנאצים, שגידלתי משפחה, השתחררתי מהאושוויץ, ראיתי את הסוף של היטלר, ראיתי את הסוף של הימלר, ראיתי את הסוף של כל הגנרלים. ואני פה בן של פועל. אני לא יודע איזה זכות היה לי, היו רבנים, היו פרופסורים. אני לא יודע איזה מזל היה לי שאני נשארתי בחיים.